מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ 50, וכן היום יש לנו עוד מוצרי של ברולסטאר. אבל כמו שאני הבטחתי, היום בסרטון אנחנו נעשה מלא מלא פתיחות, שבירות ביצים והכל. אז תקשיבו מה הבאתי לכם, מוכנים? תסתכלו, שתי שקיות של ברולסטאר. אני מקווה שהיום אני סוף סוף אני אשלים את הסרט של 8 דמויות מהסדרה הראשונה ואני אמשיך לסדרה השנייה בלי קובים ובלי דברים אחרים. כמובן אני ממשיך לאסוף קלפים כי אני גם רוצה לסיים אותם. הבאתי פה 10 חבילות של ברולסטאר של הקלפים, כמו שאתם יכולים לראות, מקווה אני אשלים את מה שיחסר לי. כמו שמלא אנשים רשמו לי שנכון אתה לא תאסוף אותם כי מ-19-24 אין אותם, אבל אני לא מתייאש, אני חושב שנמצא אותם. אם לא, אז וואלה, סינים צדקו ופשוט אנחנו סתם קונים את זה ובחיים אנחנו לא נאסוף אותם, סבבה? ובנוסף, כמו שנפתחתי בסרטון הקודם הביצים, שנגיע למעלה לייקים וצפיות ואני אשבור את הביצים, אז כן, הנה ביצה, אנחנו נשבור, אני חושב כולם נשבור, אין טעם כי בכולם אותו דבר, ואם אני אשבור את זה ובפנים יהיה משהו מגניב, אז אני אשבור את כולם באותו סרטון עכשיו. אוקיי, אני עדיין לא שברתי, סבבה? אז יאללה חברים, מוכנים? בואו איתי לשולחן אנבוקסינג ואני מקווה שאנחנו נסיים עם הסדרה הראשונה היום, יאללה. אוקיי חברים, אז היום, כמו שאתם יכולים לראות בשולחן הבוקס שלי, יש מלא מלא דברים. הנה במיוחד הבאתי את כל השבעת הדמויות, אני מקווה שהשמיני כבר פה נמצאת ואנחנו נסיים את כל הסרב ואני אראה לכם אחת אחת. יש גם פה את 10 חבילות של הקלפים, ביצה, קוצור, אנחנו נעשה היום סרטון גדול של ברולסטאר. פה אנחנו נגמור עם הסדרה הראשונה, אני אעשה הגרלה אחרי זה על הכל, על הכפול, על הדמויות, על הקלפים, כל מה שיש לי כפול אני אעשה, אני אחלק לכם את זה ונמשיך בסבבה. אז יאללה חברים, בואו נתחיל קודם כל עם מה אתם אומרים. יאללה, נשים ביצה בצד, אתם יודעים, בואו בזריז ככה נפתח איזה 3 חלות של הקלפים, סבבה? זה נשים בצד בינתיים. אוקיי, אז יאללה, בואו נפתח. אוקיי, טוב, זה בעוד אנחנו לא נפרה, יש לי פה 38, 37, 50, 35, 32, 31, 34, 46. שזה בעצם, שנייה, אני צריך לבדוק איזה חסר לי, שנייה. אוקיי, אז לפי הרשימה מה שחסר לי זה 48, 49, 53 ו-54. וכמובן את מ-19 עד 24 שאני כבר בטוח למצוא, אז מה שיש פה... אין פה כלום, מה שאנחנו צריכים 46 יש לי, אוקיי? סבבה, יאללה, בוא נמשיך. מעניין עם הקלפים האלו, או, מה זה אותו דבר? תסתכלו, אחד לאחד אותו דבר יצא לי. וואי וואי, אנו, התמונות, ניסיתי לבחור תמונות שונות, אבל תסתכלו, תמונות שונות פה בחפיסה, אבל בפנים, אחד לאחד אותו דבר. וואי וואי וואי, מישהו... שיזכה בכל הכפולים, ילך לקבל ככה סטפה של הדברים. יאללה, בואו נפתח עוד אחת. הופה, 39, פעם לא היה לי אותו, אבל כן, הסקתי, 47, 47 יש לי, לא, 48, 49 אני צריך. 3, 29, 18, 27, קוצור, יש לי פה כולם. קצת מבאס, אבל אין מה לעשות. חברים, תרשמו בבקשה למטה בתגובות אם יש לי מישהו 48 ומי זה 49 בטוח יש, 53, 54 אני מקווה שיש, לא סתם אני מחפש אותם, סבבה? יאללה, בוא נפתח חבילה פה זאת, נראה איזה דמות הזאת, אולי אנחנו נרכיב את כולם. יאללה, קודם כל כמו שאני אוהב קלפים, עוד פעם 37, 50 ו-35, מה נהיה עם זה? תסתכלו, כל כך הרבה ואני גם אפילו לא מסתכל כי יש לו אותם. נו, ומה איזה דמות? מה אתם אומרים? אני משלים סריה? דרך אגב, מי חסר לי? אתם יודעים? נכון, אתם יודעים, אז יאללה. בוא נחפש אותה. ויש לי פה מורטיס. אוקיי, עוד דמות לכפולים, כמו שאומרים. מישהו הולך לקבל את זה בהגרלה שאני אוציא סרטון במיוחד לזה. טוב, קצת מבאס, אבל אין מה לעשות. כמו שאומרים, אני מקווה, יש לי עוד חבילה שאני מקווה... שפה יש את הדמות מה שאני צריך, כי פה לא הסקת, אז הנה כל הכפולים אני שם פה. יאללה, נמשיך, נכון? נפתח עוד שתי חבילות ואחרי זה נשבור את הביצה, אז יאללה, בוא נפתח. יש לי פה את ספייק, 31, 34, 46, 42, 27, 14 ו-13. טוב. פה כולם יש, אפילו אני לא מסתכל על זה, כי זה ממש מבאס. בוא נפתח עוד חבילה.
10, 9, 26, 52, 40, 36, 38, 37. בואנה, כאילו אותו קלפים כל הזמן. אוי. יאללה. תסתכלו על זה, איזה חבילה כבר נהיה. יש לי פה 10 חבילות, זה אומר ש... אני אוכל לקבל, הנה אפילו קלף, אהה, יש פה קלף שהוא קלף, יש 52. כי יש לי פה, אתה סך הכל אמור לו 80 קלפים, שתדעו, הכל כפול, הכל כפול! יאללה, נזרוק את הזלוויה בצד, והגיע הזמן לשבור את הביצה. קודם כל אני אפרק את זה. נוריד את זה כמו שאומרים מדבקה, ככה, הנה הורדתי, ו... אנחנו הולכים לפתוח את זה. שזה לא חושב שזה ילך לנו בקלות. לא. הכנסתי פה כמו שאומרים מברק, שברתי קצת ואתם מוכנים? אופה! זה מה שיש בפנים. יש פה פשוט כדור ברזל. זהו. אין פה כלום. שום דבר מעבר לזה. אז אני חושב שאין צורך, הנה כמו שאתם רואים אני שברתי את זה, כי זה אחד בתוך השני. אני חושב שאין צורך לפתוח את כולם, כי בכולם יהיו גולות ברזל. כל מי שפתח את זה ובאמת ראה וכתב לי שיש גולות, כן, הנה, כמו שאתם רואים, זה הביצה וזה הגולה, אוקיי? אוקיי חברים, אז יאללה, בואו נפתח עוד חבילה. אז הצטרף פני היום לכל החבר'ה שלהם או לא, כי הנה בדיוק היא פה דמות ראשית על השקית ואין לי אותה. אז יאללה חברים, מה אתם אומרים? יש לי או אין לי אותה? אה? נסיים את הדמויות בסדרה הראשונה או לא? מה אתם אומרים? יאללה, בוא נפתח. דרך אגב, פה אני אשים לכם הצבעה. אני אשלים את הסריה או לא? כן, לא? לחצתם? כן? אז סבבה, אז לאט לאט אני מראה לכם. לאט לאט. הופ. קודם כל, בואי נה, תסתכלו, בסקית היה קלפים, אבל קלפים חדשים, כאילו לא חדשים, כן, כאילו סוג אחר, לא כמו שזה. ויש פה פני אחת, פני שנייה, יש פה ניט 47-39, יש פה קולט 46, זה כאילו קלפים חדשים, 39 פני, איזה כבר? זה כבר רביעית. רביעית וקולט מספר 16. אוקיי, אז אם אתם אומרים יש פה 4 פני, 2 קולט ואחד ניטה וסדרה חדשה זה, מה אתם אומרים? אז יהיה לי פני בסוף או לא יהיה לי פני בסוף? נראה, זה נשים בצד כי זה לא אותו דבר של זה. ו... תכירו! פני! הנה כמו שחשבתי, תסתכלו, יש לה פה אקדח, שהוא כמובן צבוע לא טוב, בפנים הוא לא צבוע אותו בכלל, יש לה פה את הארגז, או שתיק כמו שאומרים, שמה דברים, וזהו חברים, סוף סוף יש לי את כל השמונת הדמויות, הנה בבקשה, הבעיה היא נראה לי שהיא לא עומדת בכלל, כן, למה היא לא עומדת? מכולם דווקא היא לא עומדת. טוב, נשים אותה ככה, כאילו היא נחה, אחר כך נבדוק את כל הדמויות ונמשיך לפתוח חבילות. אני מקווה שלפחות קלף אחת שחסר לי אני אמצא פה. מה אתם אומרים, אני אמצא או לא? ובסוף של דבר, כמובן אני אראה לכם את כל הדמויות, כל השמונת הדמויות בקדימה, ותרשמו למי שיש כל השמונת הדמויות, סבבה? אז יאללה, בואו נפתח. ג'יני, קולט, בירוק, אל פרימו, ריקושה, מה זה אותו דבר? 51. כן? כולם אותו דבר, יאללה. אני ממשיך, אני אפילו לא מסתכל ולא כלום, אני ממשיך לפתוח. כדאי, אני רוצה כבר לסיים עם זה, יש לי פה. 50, 49, 36, 38, 37, בוא נע, 37 האלו. 50, 30, יש לו אותם נראה לי בכמויות אדירות. אבל אני ממשיך, אני ממשיך, אני לא מחכה. 44, 45, 51, 55, 35, 32, 31, 34, אין כלום, כלום, תסתכלו איזה חבילה נהייתה כבר, תסתכלו. ו-2 נשאר, וואלה, זה, אני חושב זה קצת בעייתי. וואלה, אני לא יודע מה להגיד לכם. פשוט מתייאש, מתייאש. אז חברים, תרשמו לפחות למי שיש 48, 49,
9 ו-53 ו-54, לפחות שאני אדע. טוב, יאללה, אז בוא נפתח. עוד פעם 38, 36, 11, 10, או קצת פה שונה. 8, 7, 6, 5, כלום, יש הכל, תסתכלו איזה חבילה. אוקיי, אני כבר משתגע, כמו שאומרים, אבל אין מה לעשות. אז חברים, יאללה. בואו נפתח את החבילה הזאת, ואני אראה לכם את הדמויות מקרוב שתכירו את כולם. וכמובן, אני כבר למדתי את השמות שלהם, אז זה כבר טוב, יאללה. 53! וואו, תסתכלו! קלף ראשון ונפל עליי כמו שאני צריך. רגע, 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 אני אביא את כל החבילה. 53 זה טוב! הנה, חבילה שלי של את זה. 53. אין לי 53. וואפה, תסתכלו על זה. לפחות 53, ממש רייר, אה? מכל החבילות, רק עכשיו הוא נפל עליי. דינמייק, יפה, כל הכבוד. יאללה, זה שאני לא אתבלבל. זה שמה שיש לי, יאללה, נמשיך. אולי יש פה משהו צריך. 56, 41, 37, 38, עוד פעם 36, 43, ו-52, ואני צריך 54 כבר. אוקיי. אז לפחות אני לא התייאשתי, נפל עלי קלף שאני ממש רציתי אותו. 53, אם תסתכלו, אז נשאר לי 54 פה, וכמו שאתם רואים, 48, 49, אז תרשמו למי שיש, אוקיי? וכמובן, אם זה קלף אחת לכל הזה, אז אולי יש סיכוי קטן שיש את ה-19, 20, 21. אני חושב, זה הסימן שאני חייב להמשיך עם הקלפים האלו, ויש בחור אחד שאמר לי שמוכרים אותם בשקל, אני אלך, אני אקנה חבילה, אתם יודעים, סגורה כזאת. יש שם בערך 36 קלפים, ואנחנו נפתח אותה בזריז, בזריז, כדי לתקתק את זה. אז חברים, שתפו את הסרטון, נגיע למעלה לייקים, צפיות, נמשיך. אז בוא כרגע נבדוק את הזה. הנה. מספר אחת, טרה. עומדת. מספר שתיים, קרו. כמו שאני אמרתי, כולם אני מראה לכם. לפחות אני לא צריך לקנות את החבילות בליינד פאקים האלו של סדרה ראשונה. נמשיך לסדרה שנייה. מורטיס. הנה קולט. בול. ניטה. ג'סי. ואחרונה פני, שהיא בסה שהיא לומדת, אבל אני אעשה משהו שיעמוד, ואז יהיה לי את כל השמונת הדמויות קדימה, ואנחנו נמשיך לסדרה שנייה של העונה, ויש שם 10 דמויות, ודמויות שונות ויפות כאלו. אני מקווה שגם אנחנו נשיג אותה מהר, אז תישארו איתי. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעם, אני לא רוצה לעשות דברים אחרים, כמובן זה מה שנותן, גם בקהילה אני שואל כמה מלא דברים, גם בסטורי. תעקבו אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.